אוקיי, הסתיימה הקנייה, ואנחנו עכשיו נתחיל לדבר על התנהגות לאחר הקנייה. תחום שלא תמיד ברור, למה צריך לדבר עליו? הצרכן כבר קנה, הכסף אצלנו, למה צריך לדבר על זה? אבל כמובן שאנחנו מבינים שצרכנים הם פוטנציאל לקניות עתידיות, הם נותנים פה לאוזן, תקשורת פה לאוזן ברשתות חברתיות ומביאים לנו צרכנים נוספים, הם לא מתלוננים וכן הלאה. כלומר, יש לנו אינטרס מאוד גדול לדבר על התנהגות לאחר הקנייה. נדבר פה על כמה דברים. ראשית נדבר על המושג שנקרא דיסוננס קוגניטיבי, ואחרי זה נדבר באמת על איך לגרום לצרכן להיות מרוצה ולא להתלונן. נתחיל את הדיון בדיסוננס קוגניטיבי. דיסוננס קוגניטיבי איזושהי תופעה נפשית שקורית באופן אוטומטי, עוד מעט נדבר על מתי, אבל בדרך כלל היא קורית במוצרים במעורבות גבוהה, ככל שהם יותר יקרים, כך הסיכוי לפיתוח של דיסוננס קוגניטיבי יותר גבוה. בדיסוננס קוגניטיבי בעצם יש איזושהי חרטה ספונטנית, מיד אחרי שקניתי את המוצר, פתאום אני מרגיש תחושה מאוד לא נעימה וחושב, אוי ואבוי למה עשיתי את זה, גם אם לקח לי שנה או שנתיים לשקול את השיקולים השונים והאלטרנטיבות, ובסוף החלטתי להגיע ולקנות. שנייה אחרי שקניתי את הדירה, אני פתאום מתחרט, אני מרגיש שממש ממש לא טוב. כמובן שזו הרגשה שהיא א' לא נעימה לצרכן, וב' מאוד מאוד לא נכונה עבור המשווק. כי בהרבה מוצרים היום אנחנו יכולים לבטל את הקנייה, ואנחנו לא רוצים שהצרכן יהיה לו איזו חרטה ספונטנית, והוא יבוא ויבטל את העסקה. מתי אנחנו רואים דיסוננס גבוה יותר? כמו שאמרתי, ראשית כשהמוצר יקר יותר ולכן הדיסוננס יותר גבוה, אבל אנחנו צריכים שיהיו פה כמה אלטרנטיבות שהן פחות או יותר זהות מבחינת האיכות שלהן. כלומר, אם יש 2-3 דירות שהן פחות או יותר אותו דבר, יהיה דיסוננס מאוד מאוד קשה אחרי בחירה באחת מהן. אם יש דירה מאוד טובה ודירה הרבה פחות טובה ובחרנו בטובה, הדיסוננס יהיה יותר נמוך, כי אין פה איזה חרטה גדולה. אז בדרך כלל אנחנו רואים ככל שמוצר גבוה יותר או יקר יותר, וככל שיש יותר אלטרנטיבות שהבחירה ביניהם הייתה קשה יותר. עוד פרמטר מאוד משמעותי זה אחריות הצרכן לקבלת ההחלטה. במקרה שיש פה מישהו נוסף שמעורב בהחלטה, היה פה בת זוג, בן זוג, היה פה מעסיק שהיה מעורב, היו עוד גורמים שהשפיעו על ההחלטה, הדיסוננס שלי יותר נמוך, כי אני לא זה שאחראי להחלטה באופן מוחלט. דבר אחרון זה האופציה לביטול. אם יש אפשרות לבטל את העסקה בהמשך, שוב לא יתעורר כמעט דיסוננס, בגלל שאני אומר לעצמי, בעצם עוד לא עשיתי את העסקה. יש לי עוד 14 יום, עוד חודש, עוד חודשיים, לבטל את העסקה במידה שאני לא אהיה מרוצה. אז כפי שאמרנו, יש לנו אינטרס מאוד חזק לגרום לזה שלצרכן לא יהיה דיסוננס, שהוא לא יחווה את ההרגשה הלא נעימה הזאת. ויש לנו בעצם שתי אפשרויות בציר הזמן לעשות את זה. אופציה ראשונה, מניעה. אנחנו יכולים לפני רגע הקנייה לגרום לזה שהצרכן לא יחוש או יחוש דיסוננס קטן יותר לאחר הקנייה. אופציה שנייה, הפגה. הצרכן כבר התחיל לחוש דיסוננס, ואנחנו עכשיו לאחר הקנייה בעצם עוזרים לו להתגבר על ההרגשה הלא נעימה הזאת. בואו נדבר על כמה אפשרויות בכל אחת מהאופציות. אופציה ראשונה, הפגה. מה אנחנו יכולים לעשות בעצם לפני רגע הקנייה? למשל, דיברנו קודם על העניין הזה של אפשרות הביטול. אם ניתן אפשרות לבטל 14 יום, חודש לאחר הקנייה, אנחנו בעצם גורמים לזה, כמו שאמרנו, שלא יהיה דיסוננס. אם אנחנו מראש גורמים לזה שהאופציות יהיו מאוד שונות ביניהם, שוב, אם האופציות שונות ביניהם והמוצר שלנו ממש יותר טוב מאחר, הדיסוננס יהיה קטן יותר. אופציה שלישית, לגרום לעוד אנשים להיות מעורבים. אני בתור המשווק יבוא ויגיד לצרכן, בוא תתייעץ עם אחרים. אם האחריות לא תהיה עליו, הוא יחווה הרבה פחות דיסוננס לאחר הקנייה. מה אפשר לעשות לאחר הקנייה שכבר יש פה דיסוננס? פה אנחנו בעצם צריכים לעזור לצרכן להתגבר על הדיסוננס כמה שיותר מהר. בעצם אנחנו צריכים לייצר קוגניציות תומכות בקנייה ולהגיד לצרכן, תשמע, אתה כבר קנית. אין לי אינטרס עכשיו, אבל אני רוצה להגיד לך, קנית את המוצר הטוב ביותר. הרבה קונים קונים את המוצר הזה. רק אתמול קנו 1,000 את המוצר. אנחנו בעצם עוזרים לצרכן להשתכנע שהוא עשה את הקנייה הטובה, ולאט לאט הדיסוננס יורד. אוקיי, אז בואו נדבר רגע על סיפוק הצרכן. מתי הצרכן בעצם יוצא מרוצה מהקנייה ומתי לא?
אז קודם כל, הפרמטר שאני מניח שאתם מכירים מהעבר, המשמעותי ביותר זה הציפיות. בעצם, כשאנחנו קונים מוצר או שירות, אנחנו משווים את הביצועים של המוצר בפועל אל הציפיות שהיו לנו. ועד יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, הביצועים היו יותר גבוהים מהציפיות, לזה אנחנו קוראים התבדות חיובית. אנחנו בעצם יותר מרוצים ממה שהיה קודם. כי ציפינו לפחות, קיבלנו יותר. התבדות שלילית, מצב הפוך. ציפינו וקיבלנו פחות. לא קיבלנו את מה שציפינו, ולכן יש פה התבדות שלילית. נקרא לזה אכזבה. אפשרות שלישית, אופציה שבה הביצועים היו בדיוק כמו הציפיות, די נדיר שזה קורה בדיוק אותו דבר, אבל יכול להיות, ולזה אנחנו קוראים התעמתות. מה שציפיתי, כך קיבלתי. עכשיו, מה קורה בעצם כשיש התבדות? כשיש התבדות חיובית או כשיש התבדות שלילית? יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת נקראת התמאה. אם יש איזושהי התבדות, ואני רואה שנגיד נלך על התבדות שלילית, אני רואה שהביצועים לא היו כמו שציפיתי. אני, ולא נעים לי מהתחושה הזאת, אני אנסה לצמצם דווקא את הביצועים אל הציפיות. למשל, באתי, חשבתי שהמנה במסעדה תהיה טעימה, אבל בפועל היא הייתה הרבה פחות טעימה ממה שחשבתי, אבל שוב, עכשיו להחריב את כל הערב בגלל זה לא נעים, ולכן אני אגיד, אוקיי, אבל זה סך הכל הייתה מנה בריאה. אולי לא הכי טעימה, אבל האוכל היה בריא. כלומר, אני אנסה להגדיל את הביצועים בשביל שיתקרבו לציפיות. לזה אנחנו קוראים התמאה, אנחנו מנסים להקטין את הפער בין הביצועים לבין הציפיות, אותו דבר בהתבדות חיובית. גם פה אני בעצם יוריד את הביצועים על מנת להתאים אותם לציפיות. אפשרות הפוכה בדיוק נקראת ניגוד. פה אני דווקא יגדיל את הפער. אני למשל, אותה מנה שקיבלתי והייתה לא טעימה, אני לגמרי יקצין את זה. אני אגיד גם כל האווירה פה לא נעימה והמלצר לא נחמד, ושמעתי עליהם הרבה דברים גרועים. כלומר, אני רק יגדיל את הפער. ברור שיש אנשים שעושים יותר התמאה ויש אנשים שעושים יותר ניגוד. מה שאנחנו רואים הרבה פעמים אצל צרכנים זה דווקא איזשהו שילוב, מה שנקרא תיאוריית ההתמאה ניגוד. כלומר, אני אנסה לעשות התמאה, אני אנסה לא להחריב את הערב עד שלב מסוים שבו אני מגלה שזה ממש לא טעים, או שפתאום ראיתי איזה אבן במנה, אז אני כבר אתהפך על המסעדה, אני אתחיל להגיד כל המסעדה הזאת, והירש ותלונות וכן הלאה. כלומר, לרוב, רוב האנשים, אנחנו רואים שהם יעשו משהו שנקרא התמאה ניגוד עד שלב מסוים. נעשה התמאה משלב מסוים ניגוד. אופציה רביעית שקיימת נקראת תיאוריית הלמידה, שבעצם אומרת, אוקיי, קניתי מקרר, המקרר לא עומד בציפיות שלי, אבל עכשיו אני הולך להיות איתו 10-20 שנה, ולכן אני פשוט יתאים את הציפיות לעתיד. אני פעם הבאה לא יצפה דברים כאלה, כי אני צריך ללמוד בעצם איך מקררים עובדים. את האופציה הזאת בדרך כלל נראה במוצרים באמת שאנחנו הולכים להיות איתם לאורך זמן. אפשרות שנייה לדבר על סיפוק הצרכן היא דרך תיאוריה שנקראת תיאוריית ההוגנות. בתיאוריית ההוגנות בעצם מה שקורה, הצרכן משווה את עצמו כל הזמן למישהו אחר. למי הוא משווה את עצמו? הוא יכול להשוות את עצמו למוכר, הוא יכול להשוות את עצמו לצרכן אחר, הוא יכול להשוות את עצמו לעצמו בסיטואציה אחרת, ובעצם יש פה איזושהי השוואה. מה אני קיבלתי מול מה שילמתי, לעומת מה הצד השני קיבל מול מה הוא שילם. אז למשל, אם נסתכל על זה מול חבר שלי, אני הלכתי למסעדה והוא הלך למסעדה אחרת, אני אשווה מה הוא קיבל ומה הוא שילם. אם אני משווה את עצמי למשל לבעל המסעדה, אז אני אנסה לחשוב, רגע, מה הוא הרוויח ומה הוא נתן, לעומת מה אני הרווחתי ומה אני נתתי, ואני רוצה כל הזמן לראות שאני לא נדפק פה בסיטואציה, ואז מה שאנחנו רואים, שצרכנים כל הזמן עסוקים בהשוואות האלה, גם לחברה וגם לאחרים, ואם הם מרגישים שהם יצאו טוב בעסקה, אז הם מרוצים. אם הם מרגישים שהם נדפקו, גם אם הם קיבלו ערך, עדיין הם יהיו לא מרוצים. ראו את זה הרבה למשל במחאה החברתית, ששם בעצם הצרכנים יצאו ואמרו, החברות, היצרנים, מרוויחים המון כסף, ואנחנו, אין לנו איך לגמור את החודש. יש פה איזה חוסר הוגנות שבעצם גרמה להרבה מאוד אנשים לצאת לרחובות. כמובן שההשוואה הזאת מול האחר, או למשל מול החברה שמכרה לי, תלויה בעמדה, במי היצרן הזה. למשל, אם אני הולך לאיזושהי מחירה של בגדים שהמטרה שם היא לתרום את הכסף לאיזה אגודה, אז אני פחות התחשב במה הרווחתי ומה הוא הרוויח. אבל לעומת זאת, יש איזושהי כתבה פה עם הלינק שמדברת על סופרמרקטים,
עשו את כל המחירות האלה שאנשים מעבירים את המוצרים לבד, וגילו שהם מפסידים מיליארדים בגלל שצרכנים שבאים בסופר אוהבים לרמות, אוהבים לגנוב מוצרים ולא להעביר אותם בסורק. למה? כי יש פה איזו הרגשה שהסופר הוא איזה גוף גדול שגונב ממני, ולכן אני חושב שוב מבחינת ההוגנות שזה בסדר אם אני אגנוב כמה מוצרים מהסופרמרקט. לסיום נדבר בעצם על מתי צרכן יתלונן. גם פה אנחנו מבינים שאנחנו לא מעוניינים שהצרכנים שלנו יתלוננו, זה לא טוב, זה מייצר אנטגוניזם, מייצר רעש רע ברשתות, ולכן אנחנו ממש לא מעוניינים שצרכנים שלנו יתלוננו. אז מתי צרכן מתלונן? הרי קורה הרבה פעמים שחברות לא מספקות בדיוק את מה שהם הבטיחו, אבל לא תמיד אנחנו רואים תלונה. התלונה בעצם תלויה בכמה דברים. ראשית, בעיקרון העקיבות, אנחנו רוצים לראות, או הצרכן רוצה לראות שהדבר הזה קורה שוב ושוב. אם פעם אחת זה קרה, הסיכוי לתלונה הוא יותר נמוך, אבל אם זה משהו שחוזר על עצמו, הסיכוי לתלונה עולה. עיקרון המובחנות, האם זה רק במוצר הזה ספציפית החברה כשלה, או שבכל הדברים החברה כשלה? והדבר השלישי, האם כולם מסכימים? האם אכלנו איזה מנה שלא הייתה טעימה, אבל זה שלידי חושב שהיא מאוד טעימה, סיכוי שאני אתלונן יותר נמוך, בגלל שעוד פעם זה רק אני חושב ככה, אבל אם כולם חושבים אותו דבר, הסיכוי לתלונה יותר גבוה. אז אנחנו בעצם מסתכלים על שלושה פרמטרים. קודם כל, מקור השליטה. האם יש פה שליטה חיצונית או פנימית? האם השליטה בקשל הזה הייתה שליטה של החברה, או שיכול להיות שזה כוח עליון, יכול להיות שזה לא תלוי בהם, יכול להיות שהייתה הפסקת חשמל, יכול להיות שהייתה שביתה של העובדים, ולכן הסיכוי ככל שמקור השליטה הוא יותר חיצוני, הצרכן פחות יתלונן, כי הוא מבין שזה לא בהכרח קשור למשווק או לחברה עצמה. דבר שני, יכולת השליטה, אם הצרכן ינסה לשפוט עד כמה הדבר הזה היה בלתי נשלט, או היה צריך לשלוט על זה. אם אתה יושב במסעדה ויש הפסקת חשמל באמצע ארוחה, אתה מניח שזה לא משהו שנשלט על ידי החברה, למרות שיכול להיות שזה כן. אבל ההנחה היא שלא, ולכן אם אני לא מאמין שזה היה בשליטת החברה, אני פחות אתלונן נגדה. והדבר השלישי שאני אסתכל זה הזמניות מול קביעות. כמה הדבר הזה הוא קבוע? כמה פעמים כל פעם זה קורה? שוב, ככל שהכשל קורה שוב ושוב, הסיכוי שהצרכן יתלונן הוא יותר גבוה. עוד שני הסברים שמדברים על תלונות הצרכן, אחד זה ההסבר הכלכלי. ההסבר הכלכלי בעצם אומר שצרכנים יתלוננו כשיהיה להם כדאי להתלונן. כלומר, בעצם צרכן עושה את השיקול. הגעתי הביתה מהסופר והחלב היה פתוח או מקולקל, האם אני עכשיו אסע רבע שעה שוב לסופר וחזרה, שרק הדלק יעלה יותר מהחלב, יש פה איזו עסקה לא כדאית בשבילי, ולכן כנראה שאני לא אלך ויתלונן ויחליף את החלב. לעומת, אם חזרתי מטיול מאורגן שעלה $3,000 ואני יכול לקבל עכשיו טיול חדש בחינם, אז כדאי לי להתלונן. ההסבר האחרון הוא הסבר חברתי שבעצם מדבר על מה הנורמה במדינה. יש מדינות שבהן להתלונן זה מקובל ואנשים מתלוננים כל הזמן, ויש מדינות אחרות שבהן פחות מתלוננים, וגם מתלוננים החברות לא כל כך מתרשמות. למשל באירופה הנושא הזה של תלונות הוא הרבה פחות מקובל מאשר בארצות הברית, ששם מאוד רוצים שתתלונן ותגיד אם אתה לא מרוצה. הנושא האחרון שאני רק אדבר עליו מעט זה הנושא של היפטרות ממוצרים. יש מוצרים שהנושא הזה של היפטרות מהמוצר הוא בהחלט רלוונטי, למשל מכוניות. פעם מוצרי חשמל גם כן היה להם בעצם שוק יד שנייה. כמובן שכשיש לנו מוצר שבו יש למשל שוק יד שנייה או אפשרות להעביר את המוצר בתשלום, זה משהו שיילקח בחשבון שאנחנו נקבע את התמחור של המוצר שלנו. אז בעצם פה אנחנו מסיימים את תהליך הקנייה של מעורבות גבוהה. דיברנו על כל התהליך שלב אחר שלב, כולל אחר הקנייה, ופה אנחנו בעצם מסיימים את השלב הזה, ובהמשך נדבר עוד קצת על מוצרים במעורבות נמוכה ותהליכי הקנייה שמעורבים שם.